שם הריקוד, הסוף הטוב הזה, שרה את השיר יובל דיין. מתחילים, פנים למרכז, רגל ימין, שימו לב, דריכה בימין, לאחור ולפנים בשמאל, להניף את שמאל, נקודה שמאל, סליחה, להניף את ימין, נקודה ימין, אחורה בימין. יישאר משקל הגוף על שמאל. Step back to three. Up with right, point and lean on right. Twice. One, two, three, four, five, six, seven, eight. One, two, three, four, five, six, seven, eight. ממשיכים החוצה, צ'ה-צ'ה-צ'ה בתנועת גוף. קטן צ'ה-צ'ה, שמאל צ'ה-צ'ה, צ'ה-צ'ה-צ'ה בימין, שלוש פעמים. פסיעה בשמאל, נקודה בימין, אחורה שתיים, שלוש, ארבע, וזה מתחיל שוב. כל החלק הראשון, אחת, שתיים. שלוש, ארבע, עם הידיים, חמש, שש, שבע, שמונה, אחת, שתיים, שלוש, ארבע, חמש, חשוב פה הידיים, ו-outside, cha-cha-cha, facing inside, cha-cha-cha, cha-cha-cha, seven, eight, back, two, three, four, חלק שני, החוץ הסיבוב, שלוש, ארבע, וממשיכים, inside, continue to the line, inside to the circle, cha-cha-cha with your hand, cha-cha-cha, walk forward with right and outside, cha-cha-cha with right, walk with left, and we're going back, cha-cha-cha, and now hands like this, back to the center, with right, cross, left, right, left. Okay, and we're going out, כפיפה לאחור, כפיפה לאחור, והולכים על אחסון, דיאגנלי. One, two, three, four, five, six, with left, seven, eight, two steps, and now left, right, back, two, and turn, two, three, four. מאוד חשוב את הספירה הזו, איך יוצאים. כל החלק השני ברצף. סיבוב החוצה, שלוש, ארבע. פנימה, צ'ה, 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 כפיפה לפנים בימין. צ'ה, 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 החוצה, כפיפה בשמאל. צ'ה, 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 למרכז מעגל. סיכול, שתיים. שלוש, ארבע, כפיפה לאחור, אלכסון, שלוש, שבע, שמונה, פה שבע, שמונה, אחת עוצרים, אחור, שתיים, אחת, שתיים, שלוש, ארבע, part three, end in. Turn to the right, cha-cha-cha, with your hand, cha-cha-cha, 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 cross with the left, and the other side, one, two, three, four, five, six, seven, eight, and from the beginning, all the dance. Thank you. עד שמרחקים התיישו עד עקיף כל עולמי ושוב ושוב עד אשר סוף כל מסי יהיו במחשבה תחילה עד שכתר גאוותי הבוהק ישמט בלי שרגיש יתפרק עד אלחש צעקותיי עד כל חסרונותיי עד שזכה למחילה כמו שקט בין צלילים אחכה את ליבי המובק יתרתך נקה תיתן לי לראות הסוף הטוב הזה, הטוב הזה עד אחרון גליך תשאר עד יפתחו כל שעריך עד תיאטר עד עיניים טובות יפרסו יפוררו כל כעסי עד מכתבי כתוב עצמו עד בלי דק ישמט בלי שרגיש יתפרק עד אלחש צעקותיי עד כל חסרונותיי עד שזכה למחילה כמו שקט בין צלילים